פעם הייתה עיר חרדית אחת בישראל, בני ברק. אבל אילוצים דמוגרפיים, אילוצים כלכליים, ואולי גם רצון להתבדלות, גרמו לכך שכיום יש יישובים רבים שכולם חרדים. ההתנחלות הגדולה ביותר בשטחים הכבושים היא מודיעין עילית. 50,000 תושבים, כולם חרדים, והתחושה היא שאתה מגיע לארץ אחרת. מכוניות פרטיות כמעט עין, אבל חניוני עילות ילדים יש למכביר. אברהם. שלום, אברהם. שלום. ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. שלום. שלום, גברתי. שלום. שלום, ברוכים הבאים. שלום לך. הכל ערוך לשולחן שבת? כן, הכל ערוך כבר לשולחן שבת. אוי, שלום. אתם הגעתם בדיוק בשעה שהילדים חוזרים מבית הספר. אני חושב שזה מראה יפה וגם בהחלט אולי ייחודי במובן מסוים ליישוב חרדי. ירון, נולדים פה בשבוע ממוצע 60 ילדים. זה 4 כיתות גן חדשות בחודש. זה קרוב ל-2,000 ילדים חדשים בשנה. ביישוב, אם נעשה חשבון, שיש 6,000 משהו תינוקות שעדיין מתחת לגיל 2.5, כפול 30, אתה תגיע למעל מיליון טיטולים בחודש. אתה לא רוצה שאני אגור כאן, נכון? או שחבורה גדולה של אנשים אדומים לי. אני מרחם עליך. כן, אני חושב שבצדק, אבל נניח שהייתי מתפש והולך לגור פה. אבל איזה מין שאיפה זאת שגם נגור אחד על שלי? למה אתה לא יכול לקבל את העובדה שאני עם אחד יחד איתך, מתנהג קצת אחרת, אוכל אחרת, חושב אחרת, מתפלל אחרת, ובסוף אני... אבל זו אותה הגדרה נכונה גם למה שמפריד או מאחד אותי מהטורקים. אוכלים אחרת קצת, מפללים אחרת קצת, כן? אז מה, הם בני עמי? שלום. מי הגיע? בוא. שלום, שלום, אני ירון. זה ירון. שלום, אין פרל. זה... כל שבוע אני מקבל דוח מה נלמד בבית הספר. איכן נאכלים קודשים קלים? בכל ירושלים. בתוך, רגע, אני לא מבין את המושגים, אתה צריך להסביר לי, אתה צריך ללמד אותי. מה זה קודשים קלים? יש כמה דרגות בקדושה של הקורבנות שמביאים לבית המקדש. וגם את הקורבן הזה אוכלים רק בתוך חזרת בית המקדש. תגיד, הרי כל המצוות האלה לא מתקיימות היום, כי אין בית מקדש. אז לשם מה ללמוד את זה? כי אנחנו מאמינים שבכל יום המשיח יבוא ו... אנחנו מחכים שכל יום הוא יבוא ויבנה את המקדש. אז אנחנו מתכוננים. ואיך תראה ביאת המשיח? בהתחלה תהיה תקופה מאוד קשה. גוג ומגוג ואדום וילחמו על עם ישראל ויהרגו הרבה. ואיך אתה מתכונן לקראת המלחמה הזו? ואתה הרי לא תלך לצבא, נכון? אני לא. עוד שאלה אחת, הנוגע בגוויתו של גוי. מה דינו? כתוב שרק אדם יתמה וגוי הוא לא אדם. אנחנו לא מחשבים. לא מחשבים את הגויים כאנשים, כן? אתה מאמין בזה בכנות? מי שכתב את התורה לא עפד עם שום אינטרס לעבוד עלינו. זה בעיקרון הספרייה. השאלה הבא, פה יש לנו את התלמוד הבבלי, פה יש לנו את המשנה התורה לרמב״ם. זה ספר שכתב הרב שך. אהה. אני לא זוכר, אבל אפשר לראות פה. זה הצורה של האותיות. וספרות שהיא לא ספרות קודש, אתם קוראים לפעמים? נגיד את ביאליק, אתה מכיר? לא. לא מכיר את ביאליק. יש לכם מחשב בבית? כן. ובאינטרנט אתה מחפש לפעמים? לא. כי אני יודע שלעתם של גדולי ישראל לא נוחה מזה. אבא שלך ואני, בני עם אחד? כן. כולנו עמדנו בהר סיני לקבל את התורה. אני לא עמדתי בהר סיני. לא בנשמה שלך, נשמות של כולנו עמדו שם. אני לא מאמין במציאותה של נשמה. בסדר, בוא נעים שעל זה אנחנו, יש בינינו מחלוקת. כן. אז למה אנחנו עם אחד? כי שתינו נולדנו, שתינו צאצאים של אברהם אבינו, זה אתה מאמין? לא. לא? זה נקרא אוכל יהודי. יש ביטוי אוכל יהודי? זה אוכל יהודי. ברוך אתה אדוני אברהם, בורא מיני מזונות. אני רואה. דסי, זה נהדר. תגיד, בעוד פחות מ-20 שנה לפי דעת הדמוגרפים, בבתי הספר הישראלים יהיו יותר חרדים וערבים מאשר ציונים חילונים.
איזה מדינה זאת תהיה, תגיד? אתה תוכל לחיות בה? אתה, שתהיה עם קבוצת הרוב, לומר, עם המיעוט הגדול. אני יכול לחיות בה. אני גם חושב שאנחנו כבני אדם... מי יחלקל אותך? מי יגן עליך? אני חושב שיש דאגות שלאו דווקא תמיד הן צריכות להטריד אותנו. יש לי נכד בן 15-16, עוד שנתיים שלוש הוא הולך לצבא. הוא יגן על ילדיך. אני לא רוצה. אני לא רוצה. אני היום כבר מגן על... עליו היום. בסוף היתרון הייחודי שלי, של הקהילה החרדית, היא העובדה שאנחנו נושא על הפיד שלא קבע במשך אלפי שנים. אנחנו סיבת הקיום. ארי, בוא רגע. מי אלה? זה אדמור מגור, זה אדמור מוויז'ניץ. אדמור מוויז'ניץ? זה הרב יאשיב. כן. זה רבי דוד אבוחצירא. כן. זה אדמור מסתנר. הם הגיבורים שלך? היית רוצה להיות כמותם? אבל הם אנשים זקנים, אתה רוצה להידמות להם, תראה. כל החיים שלהם יושבים על ספר תלמוד. חיים איומים. לא היית רוצה להיות, נגיד, הכי חזק? אלוף העולם באגרוף, נניח. הכדורגלן הכי טוב בליגה הלאומית. אתה קבל בגן עדן משהו אם תהיה אלוף הכוחות בעולם? מה אתה רוויח בזה? תחושה של כוח, של ניצחון. על הדבר הזה אתה מרגיש ענאה פה. לא, אתה לא תרגיש שזה ענה בעולם הבא. כשאני לומד תורה, ענה אני מרגיש בעולם הזה. בעולם הבא גם כן. ירון, שים לב, אתה תקרא לזה אולי שטיפת מוח. אני אומר לך שזה התשובה על אחמדינג'אד. זה חוסן לאומי. משהו שטעים עכשיו, אבל לא סוחר, הוא אומר לך. אני רוצה משהו שטוב לי גם כאן וגם שמה. עכשיו אתה אומר, השאלה אם יש שם. חכה ונראה. תראה, אני קרוב לזה יותר ממך. אני אציק לך, אם אני צודק, אני אעשה לך את המוות. צמא לך נפשי כמה... האם אנחנו עם אחד? עבר משותף, הווה, הווי חיים וכיסופים משותפים. בכל אמות המידה האלה, אברהם ואשתו, דסי, לא עומדים. אנחנו לא בני עם אחד, כלומר, אני לא עומד. מבחינות אחרות, מה שנקרא אצל הוריי רפור, הרגשות האנושיים, רציתי לחבק אותו, אותו ואת ילדיו והכל. בקיצור, אני מבולבל למדי.